Elle est fatiguée, elle est fatiguée. Oui. Ofrein, anachnu be parashat mishpatim, ve anachnu natril be iyun, be shela achat, shechayavim lishol ota. ולכן אני מחכה שתשאלו אותה. אני קורא את הפסוק הראשון בפרשה. כמובן שנחזור עליה אחר כך וגם עם פירוש רש"י, אבל בינתיים. אחרי פרשת יתרו, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד, ובשביעית יצא לחופשי חינם. זאת ההתחלה של פרשת משפטים. פרשת משפטים היא פרשה מאוד מאוד עמוסה, שיש בה, כשמה, הרבה משפטים, הרבה מצוות, הרבה הלכות. ולמעשה, כדי ללמוד את פרשת משפטים כמו שצריך, אנחנו זקוקים לשלוש מסכתות שבתלמוד, בבא קמא, בבא מציע ובבא בתרא, ששלוש הבבות האלו, שהן למעשה חלוקה של מסכת אחת גדולה שהייתה מסכת נזיקין, שנמצאת בתוך סדר נזיקין. אנחנו צריכים את שלושת הבבות האלו כדי לברר את המשמעות של כל המצוות המופיעות בפרשת משפטים. אבל המצווה הראשונה, העניין הראשון שמופיע בפרשת משפטים, זה כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד, ובשביעית יצא לחופשי. אז מהי השאלה הנשאלת מיד? זה קיים כי יש עבד עברי. תסביר. יצאנו ממצרים, איפה עזבנו את המנגנון של להיות עבד, פתאום אנחנו עוד הפעם... נכון מאוד. זאת אומרת, נשאלת השאלה, מאיפה צץ העבד העברי הזה? אתם מבינים את הקושי שבשאלה? אנחנו עכשיו יצאנו ממצרים, קיבלנו את התורה, עשרת הדיברות וכולי. האמת היא שבינתיים אפשר לומר מבחינה פורמלית שאלו דברים שנאמרים למשה כשהוא נמצא על הר סיני. הוא עדיין לא ירד מהר סיני, הוא לא מדבר עכשיו אל ישראל. זה יכול הקדוש ברוך הוא שאומר את המשפטים למשה. אבל היות וזה כתוב בתורה, לסופו של דבר זה נאמר אלינו. אז נשאלת השאלה, איך ייתכן שעם זה שעכשיו יצא מעבדות לחירות, הדבר הראשון שיש לתורה לומר לו, זה כי תקנה עבד עברי. השאלה שלך, זו שאלה צדדית. מה פירוש לקנות עבד עברי? האם קונים, האם עבד עברי זה סחורה שאפשר לקנות כמו שאני הולך לשוק וקונה קילו עגבניות? אז זה לא, אבל זה נושא, זה עניין צדדי. אבל העניין המרכזי זה הדבר הזה. אז אנחנו צריכים להבין מה טבעו של העבד עברי הזה. אתם מבינים את, ה...
את השאלה לפני שאנחנו נסתכן בהרפתקה של התשובה לשאלה. אז אנחנו נתחיל עם פירושו של רש"י, ואחר כך נחזור לעיין לעומק בפירושו של רש"י. רש"י מתחיל בהזכרת מדרש. הזכרת מדרש, זאת אומרת בהזכרת כלל לשוני של התורה, כלל לשוני של לשון הקודש. כתוב כאן, ואלה המשפטים. כן? ואלה, עם וו החיבור. למעלה, בפרשת יתרו, כן? יש פסוק שבו הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל. היות וכתוב, אלה הדברים אשר תדבר, רש"י מסביר שמה שצריך להתייחס למילה הזאת, אלה, בצורה מוחלטת. בפירושו של רש"י, אלה הדברים, לא פחות ולא יותר. אלה הדברים. לא פרשנות, לא הסברים, לא כל הפרפרזה האפשרית מסביב לעניין. אלה הדברים אשר תדבר, לא פחות ולא יותר. במילים אחרות, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, זו כל התורה. הרי לכתחילה, אלה הדברים אשר תדבר לבני ישראל. בני ישראל, ליתר דיוק, העם, לא מסתפק בזה. העם אומר למשה, כל מה שאתה אומר לנו זה יפה מאוד, אבל אנחנו מעדיפים לשמוע את זה מפי השם עצמו. אתם מבינים את הדבר? אני אסביר קצת. לעם ישראל יש לו מסורת. יש לו קבלה מאבותיו. והם יודעים את התוכן של ברית בין הבתרים. ידוע תדע כי גר יהיה זרעך וגומר, ועבידו ועינו אותם 400 שנה, ודור רביעי ישובו הנה, כל העניינים האלו, ואז בא העם ושואל, איפה נמצאת התורה בתנאים האלו? אתם מבינים את הדבר? נדמה לעם ישראל, היוצא ממצרים, שמשה בא עם משהו חדש שלא היה בתוכנית. אז הם אומרים, אם זה רצונו של הקדוש ברוך הוא, ודאי שאנחנו נקבל. אבל אנחנו רוצים לשמוע את זה ממנו. זה מובן? אז לכן באותו הפסוק המפורסם חלקית, יש כמה, יש בפרשת משפטים ההשלמה של אותו פסוק, ויענו כל העם יחד ויאמרו, כל אשר דיבר השם נעשה. ואז אנחנו צריכים להבין שיש כאן דגש חזק על כל אשר דיבר השם, לא מה שאתה דיברת. לכן, ויבא משה דברי העם אל השם. ונשאלת השאלה, האם משה צריך לתווך בין העם להשם? השם לא יודע מה העם אמר? זה מובן. לכן אנחנו צריכים להבין שמשה עושה כאן, איך נאמר, הצדקה לדרישת העם. מה שרש"י מביא,
הם אמרו, רצוננו לראות את מלכנו, לא דומה מי שקיבל מהמלך ממי שקיבל מהשליח. לכן בא הפסוק אחר כך ואומר, הנה אנוכי בא אליך ברב הענן, למען ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. בינתיים הקדוש ברוך הוא דיבר עם משה, אבל בצורה כזאת שהעם לא שמע מה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אם זה ככה, אז אני אדבר איתך בצורה כזאת שהעם ישמע אותי מדבר אליך, כדי שיאמינו. וגם את זה העם מסרב. אנחנו לא רוצים לשמוע אותו מדבר אליך, אנחנו רוצים לשמוע אותו מדבר אלינו. ואז באים בהמשך הימי הגבלה וכל התנאים וכל מה שבא אחר כך. ואני רוצה רק להביא לתשומת לבכם, אני לא רוצה להתעכב יותר מדי על הדבר הזה, שבינתיים, כמה פעמים כבר, הקדוש ברוך הוא דיבר עם משה. נכון? שמתם לב לזה. זה התחיל בסנה, זה נמשך אחר כך, אפילו כשהיה במצרים, שהיה יוצא מחוץ לכרך וכו'. ואף פעם התורה לא מזכירה שאותה ההתגלות של דבר השם למשה הייתה נלווית בכל מיני תופעות פירוטכניות. אתם מבינים? לא היה צריך שיהיה שמה מישהו איזשהו מומחה מה שקוראים במקצוע הזה, כל ה... אתם יודעים על מה אני מדבר. כשעושים סרט, אפקטים, אפקטים. אז יש כל מיני אפקטים, אפקטים מיוחדים. אפקטים מיוחדים. לכן דיברתי על פירוטכניקה, זה קולות, ברקים וכו'. אתם מבינים את הדבר. זה נושא בפני עצמו, להבין, להתקרב קצת להבנה, של המושג של ההתגלות שהייתה לישראל בהר סיני. זאת אומרת שלא זו בלבד שיש שמה מה שאנחנו קוראים בדרך כלל בלשון מתן תורה, שבזה היה מספיק שהקדוש ברוך הוא ידבר עם משה ומשה יעביר לעם. זאת אומרת שלא זו בלבד שיש כאן התגלות רצונו של הקדוש ברוך הוא, אבל יש כאן התגלות עצמותו תוך כדי התגלות רצונו. השם מתגלה תוך כדי שהוא מגלה את רצונו. וזה נעשה בצורה כזאת שזה יעשה רושם. ואכן זה עשה רושם, אחרי שני הדיבורות הראשונות, העם בא למשה ואומר, זהו, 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 הבנו, אנחנו לא מסוגלים, דבר אתה עמנו ונשמעה, ואל ידבר איתנו אלוהים פן נמות. ואז עשרת הדיברות וכל ההמשך של, של הדברים, ואנחנו מגיעים לפרשת משפטים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לא אלה המשפטים, אלא ואלה המשפטים. ואז רש"י מביא את אותו הכלל של לשון הקודש, כל מקום שנאמר אלה, פסל את הראשונים. זאת אומרת שהתורה אמרה משהו, ואחר כך בא פסוק אלה, אז האלה הוא מהווה הפסקה בין מה שהיה קודם. הפסקה או פסילה? הפסקה, וכל מה שהיה קודם נפסל. זה מובן? למשל, ואלה הדברים, עכשיו זה פסול? ואלה. לא, עכשיו כתוב ואלה. ואלה מוסיף על הראשונים. אה, בסדר.
אז למשל, יש לנו הסיפור של מעשה בראשית. זוכרים? בראשית ברא אלוקים את השמים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך, ויום אחד, יום שני, יום שלישי, יום רביעי וכו', ושבת, ואז בא פסוק, אלה תולדות השמיים והארץ והיברעם. אז אלה פוסל מה שהיה קודם. מה היה קודם? התוהו ובוהו. ואני מצטט לכם את המדרש. אנחנו לא נכנסים לעומקם של, של, של דברים, אז זו דוגמה שהמדרש מביא, אלה תולדות השמיים והארץ, זה פוסל את התוהו ובוהו. שזה התחיל בשמיים וארץ בלי תוהו ובוהו? לא, זה לא. זה לא אומר שזה, תבינו, כשזה אומר פוסל, כן, זה לא אומר שזה מחריש. או לא קיים. אלא זה אומר, כביכול, יכולים להיות מצבים שבהם התורה מתארת איזושהי מציאות, מבלי שהעניין הזה יהיה בצורה מפורשת כוונה רצויה לפניו. אתם מבינים? אז הוא אומר, אל תחשבו שהיה תוהו ובוהו, התורה אמרה, והארץ הייתה תוהו ובוהו וכו', כן? אבל הכוונה של, של רצונו יתברך כשהוא בורא את עולמו, זה לא שיהיה תוהו ובוהו, זה שיהיה עולם מתוקן. אז אלה תולדות השמיים והארץ, היות וכתוב אלה, אז זה פוסל את הראשונים. מה הוא פוסל? את התוהו ובוהו. זה הלשון, הלשונו של המדרש. ואלה מוסיף על הראשונים. את הפירוש הזה אנחנו גם מוצאים אותו בתחילת ספר שמות. ואלה שמות בני ישראל. אז אנחנו כבר מכירים את השמות. אז צריך ללמוד את העניין שמה לפי הסדר של הדברים, אבל כאן זה מה שאנחנו צריכים להבין. כל מקום שנאמר אלה, פסל את הראשונים, ואלה מוסיף על הראשונים. וכאן מסביר רש"י את המשמעות של הדבר, מה הראשונים, דהיינו עשרת הדיברות, מסיני, אף אלו, דהיינו המשפטים, מסיני. בפשטות קודם כל, ישנה נטייה אצל הרבה אנשים, לא אמרתי דווקא מפרשים, לרצות לראות איזשהו הבדל מהותי בין עשרת הדיברות לבין מצוות התורה, מה שנקרא כאן המשפטים. מה? עשרת הדיברות זה הכללים הגדולים, אחר כך ישנם המשפטים שזה נמוך יותר. אתם מבינים? שהפרטים הם לא במדרגת הכללים. וכאן בא רש"י, על פי המדרש, לומר, חלילה וחס. מה הראשונים מסיני? אף אלו מסיני. כמו שהכללים הם מסיני, גם הפרטים הם מסיני. לפרטים יש להם הכבוד השלם והמוחלט, לפרטים יש להם הכבוד השלם והמוחלט של הכללים עצמם. במילים אחרות, אם תרצו. הכללים מבטאים את הרצוי. הכללים, הפרינציפים הגדולים, מתארים את מה שהמציאות צריכה להיות. אם תרצו, אפשר לומר את זה עוד אחרת, הכללים הם ברמת האמת.
אבל המציאות היא עדיין לא ברמת האמת. המציאות היא כמות שהיא. ומה המטרה של המצוות? כאן המשפטים, נחזור על העניין עצמו של המילה, של המילה עצמה. זה לחפש את הדרכים שבהם הכללים המופשטים ימצאו את הביטוי שלהם ביישומם כלפי המציאות. זה מובן? לא, לא מובן? אני לא. מה לא מובן? יותר מדי מילים, אז אני אומר את זה בפחות מילים. Comment appliquer les principes dans la réalité? אני צריך להוסיף עוד בחינה נוספת לעניין הזה. היות והתורה השתמשה כאן במילה משפטים, זה לא סתם מצוות, זה מצוות כמובן, אבל הן מצוות העוסקות בכל מיני עניינים, בעיקר הייתי אומר, של איך לארגן את החברה הישראלית. דהיינו שבמציאות התיאורטית, בעולם של האמת, יש שלום. אבל בעולם של המציאות יש סכסוכים. למשל, תחילת מסכת בבא מציעא, למדנו את זה אצלכם כאן על השולחן הזה, שניים אוחזים בטלית. זה אומר אני מצטיה, וזה אומר אני מצטיה. זה אומר כולה שלי, וזה אומר כולה שלי. זה איש שווה שאין לו פחות מחציה, וזה איש שווה שאין לו פחות מחציה, ויחלוקו. משנה ראשונה בבבא מציעא. שני צדיקים. לא גנב או משהו כזה, שניהם משוכנעים שהצדק איתם. והם באים בפני בית הדין, שניים אוחזים בית הדין, דיינו יש לכל אחד אחיזה בחפץ מסוים, וכל אחד טוען, זה שלי. לבית המשפט, לבית הדין, אין לו שום דרך לברר מי צודק. אז הם אומרים, אם כן, אנחנו נדרוש מכל אחד שישווה. אנחנו לא יכולים לבקש מאנשים להישווה בצורה כזאת שבהכרח יהיה אחד לפחות שמשקר. לפחות הם לא יכולים להישווה, זה שלי. כי זה לא יכול להיות אמת לשניהם. לכן המשנה אומרת, זה יישבע שאין לו בה פחות מחציה. זאת אומרת שהוא יישבע שלפחות חצי שלו. אז כשהוא אומר לפחות חצי שלו, זה לא סותר את מה שהוא טען בהתחלה. אבל זה גורם למצב ששתי השבועות אפשריות. אני משאיר בצד כרגע את הרעיון שעומד מאחורי ההחלטה הזאת, שאינם חשודים להישבה על שקר. אתם מבינים? זאת אומרת שההתייחסות הלכתחלתית של המשנה, זאת אומרת של ההלכה, של התורה להלכה, זה ששניהם משותנאים שהם דוברים אמת. ויחלוקו.
זה המשפט של המשנה הזאת בתחילת בבא מציעא. זה ויחלוקו, שהם חילקו ביניהם, או ויחלוקו את המחלוקת ביניהם. אז איך יעשו את החלוקה? האם אחד ייקח את כל הטלית והשני ישלם את החצי של העלות וכו'? זה כבר פחתים טכניים. אבל אנחנו צריכים להבין את העניין הזה, מה שניסיתי לתאר, זה שבמציאות יש סכסוכים, במציאות יש מצבים כאלו, שבית משפט צריך לעסוק בדברים האלו כדי לפתור את הבעיות שנגרמות על ידי החיים. החיים יוצרים מצבים כאלו. זה מובן? אז יש מי שיכול לחשוב, בא, החיים יוצרים מצבים כאלו, אבל צריך להישאר ברמת ה... הכללים הגבוהים, לא לרדת לפיצ'פקס, לדברים המלוכלכים האלו, זה לא יפה, זה לא... אתם מבינים? בא מיד התורה, המדרש, ראשי, ואומר, לא הוא. אם אתה משאיר את העניינים ברמת הכללים המופשטים, אז התורה היא לא עוזרת בשום דבר כדי לפתור את הבעיות של העולם. אם אנחנו רוצים שיהיה תועלת לעניין, שתהיה אפשרות לתרגם את רצון השם, כפי שאנחנו אומרים, הלכה למעשה, אז אנחנו צריכים שבנוסף לכללים הגדולים, יהיו גם כללים קטנים. איך מטפלים בפרטים? זה מובן עד כאן? והיות וכפי שאמרתי קודם, אנחנו מדברים כאן במשפטים, אז יש נדבך נוסף לדבר הזה. והנדבך הנוסף לדבר הזה, אנחנו לומדים בתחילת פרקי אבות. הם אמרו שלושה דברים, אתם זוכרים את הפרקי אבות? משה קיבל תורה מסיני, מסרה לשאול, זקנים וזקנים נדיבים, מסרו על אנשי כנסת הגדולה. הם אמרו שלושה דברים. היוו מתונים בדין. מה פירוש היוו מתונים בדין? מתונים מלשון המתנה. לא מלשון, כפי שאנחנו אומרים, מבחינת הפשט של, ה, של, של הדברית, תהיה מתון, תהיה חריף מדי, תהיה... פחות קשוח. מה? פחות קשוח. לא, אבל זה לא, זאת לא המשמעות. זאת לא המשמעות. המשמעות זה מלשון המתנה. אל תמהר לפסוק. מה פירוש אל תמהר לפסוק? אתה שופט, דיין. כמה זמן אתה דיין? 20 שנה, 30 שנה, 40 שנה. הרבה שנים. אתה ראית הרבה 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 מצבים, הרבה מקרים, הרבה וכו'. הראש שלך מלא, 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 מלא זיכרונות של משפטים. ועכשיו בא לפניך מישהו, אנשים, שמתארים לך איזשהו סכסוך שיש ביניהם, ואתה זוכר עניין כזה. אז יכולה להיות לך נטייה לומר, טוב, אני כבר יודע את התשובה. בא משנה ואומרת לך, עצור. למה עצור? כי אתה השופט, אתה הדיין, צריך לדעת שאתה לא עוסק עם תיקים. אתה עוסק עם חיי בני אדם. ולכן, כל מקרה ומקרה שבא לפניך, אתה צריך להתייחס אליו כאילו זו הפעם הראשונה וללמוד את כל הנסיבות של כאילו אף פעם לא שמעת עדיין המקרה כזה. אתם מבינים? מה זאת אומרת? שאין שום אפשרות לאיזשהו משפט שאתה לוחץ על כפתור והוא מוציא לך את התשובה.
זה מובן. אני אספר לכם סיפור. זה היה יכול להישמע אנקדוטי, להיות וזה קרה לי, אבל אני למדתי מהדבר הזה הרבה. והיה לפני הרבה שנים. 50 שנה, נו, מה, 50 שנה זה חצי מאה, כן? זה היה לפני כ-50 שנה. כשהתחלתי לבוא ללמוד אצל מורי ורבי הרב רוטנברג זצ"ל. הוא היה אב בית דין של אגודת ישראל בצרפת. איך לומר, לא מישהו מקל במיוחד, מה שרציתי לומר. העדה החרדית, חרדית. אבל זה היה רב. אז מסביבי היו חברים, בני משפחה וכולי, שהיו יודעים שאני הולך אל הרב. ואז בא מישהו ואומר, תראה, כשאתה תראה את הרב, אז תשאל אותו איזו שאלה של בהלכה. הלכה פשוטה, איזשהו עניין של כשרות. הסכין החלבי פגש את הכפית, הסכין הבשרי פגש את הכפית החלבית. אז נשאלת השאלה, האם זה פיצוץ אטומי או מה... אני נפגש עם הרב, אני שואל את השאלה. מסתכל עליי ושואל אותי, אתה שואל לעצמך או למישהו אחר? אני בתומי ובטיפשותי, מה זה משנה? ההלכה הזו הלכה? אני, מה פתאום? אותך אני מכיר. אני יודע מה התשובה בשבילך. אבל אם זה לא השאלה שלך, אלא השאלה של מישהו אחר שאני לא מכיר, אז היות ואני לא מכיר, אז אני עלול לתת תשובה שהיא גבוהה יותר מהיכולת שלו, אז הוא לא יכול לעמוד בזה, ואני מפיל אותו. או שאני נותן תשובה שהיא נמוכה מדי בשבילו, ושוב, אני מוריד אותו. לכן חשוב לי לדעת למי אני עונה. במילים אחרות, למדתי אז לקח לכל החיים, יחסיות ההלכה. רלטיבית. יש שולחן ערוך, כביכול כתוב טה-טה-טה-טה-טה-טה, ואז אתה יכול להכניס את כל זה למחשב ולוחץ על כפתור ומוציא לך את ההלכה, וזה לא עובד ככה. זאת הסיבה, בדרך אגב, שאתם לוקחים ספר של השולחן ערוך ופותחים ומקבלים סחרחורת, כי יש לכם שתי שורות באמצע הדף, וים מסביב של המפרשים ומפרשי המפרשים. המפרשים האלו נקראים פוסקים. זאת אומרת שכל אחד מתייחס להלכה כפי שהיא מופיעה בשולחן ערוך ומסביר. מה הוא מסביר? אם זה ככה, זה ככה, ואם זה ככה, זה ככה, וזה וכולי, והם לאו דווקא מסכימים ביניהם. זאת אומרת שצריך לדעת, אני כמה פעמים הזכרתי את זה, אבל אני מזכיר את זה שוב, שהשולחן ערוך מיועד לתלמידי חכמים. השולחן ערוך מיועד למי שיודע ללמוד. ולא לכל יהודי מצוי שיפתח את הספר, אפילו לא את הקיצור שולחן ערוך, שזה עוד יותר גרוע. ואז זה הופך את ההלכה למה שנקרא אצלנו מיטת סדום. אתם שמעתם על מיטת סדום? כן. עושים את זה גם בהלכה. זאת אומרת ש...
יש להם עניינים כלליים, כל אחד יודע. לא טובה הרועה שבכל מושבותיכם ביום השבת. עכשיו יש שאלות. מצבים פרטיים כאלו או אחרים. ואת העניינים האלו לומדים אותם בהדרגתיות במשך כל החיים. אבל אחד הכללים בעניין הזה זה שיש כללים, יש כללים, אבל הכללים מתפרטים לפרטי פרטים של דברים, וכדי שזאת תהיה תורת אמת, היא צריכה להיות מותאמת לחיי אדם. אבל הבעיה היא, לפי מה שאתה אומר, היא צריכה להיות מותאמת לכל אחד בהתאם למשל לדרגת חוכמתו, לדרגת עדיקותו וכל זה, זה קשה לקבל את זה. כמו שאב בית דין הזה אמר לך. למה זה קשה לקבל את זה? כי כאילו, למשל להעביר אש, אש אסור. אז מי שיבוא, מישהו פשוט או משהו שלא כל כך מבין וזה, אז הוא יקבל את הדברים, אז לא יגידו מותר לך במקרה הזה או הזה, ולמישהו אחר שהוא יותר תלמיד חכם או יותר חוקים, אז הוא יעשה את זה, אז אליו יפנו בצורה יותר, איך אומרים, נוקשה. ואז? אני חושבת שזה בעייתי, לא? אני אנסה לענות לשאלה הזאת דרך סיפור אחר. לפעמים זה קרה לעתים, היו בחורים מישיבות חרדיות שהיו באים אל הרב צבי יהודה כדי לשאול אותו שאלות פרובוקטיביות. אז בא אחד כזה ושואל את הרב, האם מותר לי לשבת באוטובוס על יד אישה? הרב ענה לו, אם זה מפריע לך זה אסור. אז הוא יגיד דבר אחר למישהו שהוא נניח לא, לו טיפה סורה. אבל לכל אחד הוא יאמר, אם זה מפריע לך, זה אסור. לא חשוב מה צבע הכיפה שלך. אוקיי. אבל אם זה לא מפריע, זה אומר שזה לא אסור. אתם יודעים, אני אמשיך עם משהו שיכול להישמע כבדיחה קצת בעניין הזה. טוב, יש לנו כאן נציג אחד של עדות צפון אפריקה. גם אני. טוב, סוף סוף. את מדברת? התוניסאי זה, התוניסאים הם האשכנזים של צפון אפריקה. זה לא להאמין, כולם אומרים את זה. התוניסאים שאומרים את זה להם. אז בצפון אפריקה, שפת עם באופן כללי היה קצת שונה מזה של אירופה, ושם לא היו מדברים על הרב, היו מדברים על חכם. אז הסיפור הולך ככה, ש עולה איזה חסיד או אשכנזי עובר, רואה שיש מקום אחד פנוי על יד אישה וממשיך. אז נכנס אחד ספרדי, רואה שיש מקום, מתיישב. אז יש כמה גרסאות של הסיפור. יש בגרסה אחת שהנהג הוא שואל, יש לי גרסה אחרת שהאישה היא שואלת, איך זה שהוא הלך ואתה יושב? זאת אומרת, הוא רב, אני חכם.
טוב, אין להשיג שום מסקנות, לא מהסיפור הראשון ולא מהסיפור השני, אלא רק אותו הדבר שצריך להבין, שכאשר יש, כאשר מישהו הולך לרב לשאול שאלה, אז זאת אומרת שמדובר במישהו שמבקש לעשות את הדבר הנכון, אחרת הוא לא היה שואל. אז מתייחסים אליו באותה הרצינות, דרך כלל, לא מסתפקים בכך שאומרים לו אסור ומותר, מסבירים קצת את הכללים של הדבר, אומרים בהתאם לכך, הנה מה שאני מציע לך. אני אתן לכם, אני יכול להמשיך לתת לכם דוגמאות שבדבר. אני אקח דוגמה אחת שבגמרא במסכת פסחים. חכם אחד שואל רב אחד, בתלמוד זה שיחות בין תלמידי חכמים. אבל יש בין תלמידי חכמים, יש גם תלמידים וחכמים. רב ותלמיד. התלמיד יכול להיות רבו של מישהו אחר, אבל ביחס לגדול, אז הוא עדיין במצב של, של תלמיד. אז הוא שואל, מה עושים עם הסכינים לפסח? הרב עונה, עושים בשבילי סכינים חדשים. אז השואל אומר, טוב, אתה יכול להרשות לעצמך, אתה עשיר. אבל מה יעשה מישהו שאין לו יכולת? זאת אומרת שאפשר להתייחס בצורה נכונה, אבל מחמירה. וזה אומר שאין אפשרות הלכתית כשרה אחרת. אתם מבינים את הדבר? אם אתה תדרוש ממישהו שיקנה סכינים חדשים ואין לו יכולת, מה הוא יעשה? הוא ישתמש בסכינים של כל השנה. אבל יש אפשרויות אחרות, למה הוא לא נותן לו אפשרות אחרת? אני לא אמרתי שלא נותן לו אפשרות אחרת, אני הבאתי רק את ההתחלה של הדוסי עכשיו. של הסכין, בסדר. אז עכשיו, אחר כך דנים איך נראים אותם הסכינים, האם זה חתיכה אחת, או האם יש שם ידית שהיא מכסה את הלהב חלקית, ואז יכולים לשמוע לי. אני לא, אנחנו לא דנים עכשיו בהלכות של הכשרת כלים לפסח. אבל צריך לדעת, ההלכה היא לא מקשה אחת. לא חוק. כמו שפעם אמרת לנו, לא, אבל פעם אמרת לנו שאינו, אילו המדינה שלנו הייתה מדינת הלכה, זה היה טוב יותר מאשר מדינת חוק. כי ההלכה היא יותר מתגמשת. אבל זה, לא הייתי אומר את זה בדיוק ככה, אבל זה נכון. אבל צריך לדעת שזה, לאמיתו של דבר, זה לא מדינת חוק. כי גם כאן יש לבתי משפט תיקים, כל מיני דברים, שעוסקים בדרך שבה בית משפט דן בנושא הזה, ואז עורכי דין יודעים להתייחס גם לחומרה וגם לכולה, לומר, אבל בתיק פלוני וכולי, תקדימים. ג'וריספרודנס בצרפת. טוב, אבל זה מובן. אז לכן צריך להבין שזו אחת המשמעויות של המילה משפטים. אני כבר הסברתי לכם פעם שהקידומת מן, השורש זה שין פי טט, שפות.
כמו במצוות, המם היא לא חלק משורש המילה. ואז יש לנו דבר שנקרא ציווי, יש לנו דבר שנקרא מצווה, ומצווה וציווי זה לא בדיוק אותו דבר. אתם מבינים את את העניין? אז משפט, כן? זו הדרך איך לשפוט בהתאם לכלל, בצורה כזאת שהדין יהיה דין אמת. זה מובן? אני אתן לכם עוד דוגמה אחת לפני שאנחנו נתקדם קצת בעניין. יש הרבה מקורות המתייחסות לזה שכאשר מישהו מופיע לפני בית דין של מעלה, כן? אז שואלים אותו שאלות. אז יש כמה מקורות כאלו שאומרים, שואלים אותו כך וכך. אז יש כמה רשימות של שאלות, נסעת ונתת באמונה, ציפית לישוע, וכל מיני... קבעת עיתים לתורה. כן, קבעת עיתים לתורה. למה שואלים אותו? לא יודעים למעלה איך הוא חי? מה הייתה ההתנהגות שלו למשך כל רגע מחייו? למה שואלים אותו והוא צריך לענות? למה זה צריך לבוא כביכול, כפי שאנחנו אומרים, מהודעת פיו? אתם מבינים את השאלה שלי? זאת אומרת שאנחנו לומדים מכך שכשנעמד מישהו לפני בית דין של מעלה, אז התורה שבעל פה מציגה לנו מצב כזה שיש לו פתחון פה, יש לו עם מי לדבר, הוא יכול להצדיק את עצמו, הוא יכול להסביר את עצמו. זה לא שהוא נעמד שמה, עומד דום ואומרים לו וכולי, ואז שולחים אותו לאן ששולחים אותו. זאת אומרת שהמילה משפט, כן, היא כוללת בתוכה את הממד של הרחמים. המשפט היה יכול להתפס כאיזשהו מצב של דין, דין קשה. אבל אנחנו לומדים, אני קיצרתי קצת את העניין, שהמושג משפט זה דין עם רחמים. איך יכול להיות דבר כזה? כי זה צריך להיות אמת. הרחמים... תראו, אני, סליחה, לפני, אני אתן לך לדבר מיד, אבל אני רוצה לומר מילה אחת. אתם שמעתם על מידותיהם של האבות. מידת החסד לאברהם, מידת הדין ליצחק. ליעקב יש לו שתי מידות. אחת נקראת רחמים ואחת נקראת אמת. יעקב מידתו אמת, תיתן אמת ליעקב, ומידתו היא גם רחמים. זאת אומרת שהרחמים זה לא משהו שנוגד את האמת. חסד ואמת, יותר גם כן. זה לומדים גם כן את ההנגדה שיש בין חסד לאמת ביחס מסוים. אז
יש לו הממד החיצוני והממד הפנימי. אבל כשהאמת לא לוקחת בחשבון את הנסיבות ואת המציאות, אז זו לא אמת אמיתית. יש לנו פרשה מקבילה, אם תרצו, לפרשת משפטים, בספר דברים, זה נקרא פרשת שופטים. ושם יש לנו פסוק שאומר, צדק צדק תרדוף. למה פעמיים? צדק תרדוף. מה זאת אומרת צדק צדק תרדוף? זאת אומרת שאתה צריך לרדוף את הצדק שבצדק. למה? כי הצדק סתם הוא לא מספיק. אם תרצו, כפי שאמרתי קודם, הייתי אומר, התאמה בין דבר החוק למציאות זה מיתת סדום. אתה לוקח בן אדם ואתה מכניס אותו בתוך השולחן ערוך ואתה חותך מה ש... יוצא החוצה, או שאתה מותח אותו כדי שיגיע לשוליים. זה לא צדק. אבל זאת אומרת שבכדי לקיים את הדבר הזה, מה שמבוקש מהשופט לדעת מהו הצדק. ומהו הצדק של הצדק. סליחה, במשפט, ברור שהשופט הוא בודק את הכל. יש את הדין שקיים רשום במידה שאין לו שום סיבה להקל על זה. אבל ברור שלפני שהוא ייתן את הפסק דין, השופט בודק למה אולי הוא משוגע, אולי היה משהו, לא היה לקחיזה, לא יודע מה. ברור ש... אז, אבל זה לא מידת, זה מידת, זה לא מידת החמים. אז זה לא מידת החמים, והחמים אז... זה למרות הכל. למרות הכל אני נותן לך את ה... זה כבר לא רחמים, זה כבר חסד. זה? לא, זה... חסד עם יש סיבה. לא, לא, לא. חסד עם יש סיבה, רחמים לא, שאין לא, לא. סיבה. לא, לא, זה ההפך. זה ההפך. חסד זה אפילו למי שאין לו זכות. לא, לא, אבל זה, אני החליטי בדבר הזה. אני רק רוצה להסביר עוד פן אחד של הדברים. זה שאתם יודעים, למשל, אני מניח שאתם שמעתם על המושג של נסיבות מקלות. אז צריך לדעת שבמשפט העברי אין נסיבות מקלות. למה? כי המשפט כולל בתוכו את האפשרויות השונות. זה לא לומר, הפשט של המשפט היה צריך להיות ככה, אבל אנחנו מתייחסים לכך שביתו הייתה מצוננת, אז אנחנו שופטים אחר. אתם מבינים? לא. זאת אומרת שהאפשרות והאפשרויות השונות שהיו נקראות בפי שופט זה או אחר, נסיבות מקלות, הן כבר כלולות מראש במשפט העברי. אם זה ככה, בא השופט, בא הנאשם, ושופטים, תשמע, כתוב ככה, זה כבר מהקל. ככה זה הדין, וגמרנו. אז בשביל מה? לא, לא, כי... הוא כותב מספר 3, כתוב... אבל אתה צריך קודם כל להחליט שזה מספר 3, וזה לאו דווקא כתוב, וזה לא כל כך פשטני. ברור. לא, אני... למה אני אומר את זה ככה?
אני אתן לכם, אנסה לתת לכם דוגמה, אבל אתם, כדי שתבינו את הדוגמה, אתם צריכים קצת לחשוב. כל פעם שצריך לחשוב, זאת אומרת שזה לא פשוט. משנה ראשונה במסכת קידושין. האישה נקנית בשלוש. בשלושה דברים. לא, בשלוש דרכים. ואז שואלים, וכמה היא פרוטה? כמה היא פרוטה? אז יש שתי דעות. בית שמאי אומרים, ובית הלל אומרים. אז בית שמאי אומרים, בדינר הוא בשווה דינר. בית הלל, לא, אני אקח את זה קצת יותר, בכסף, בשטר ובביה, בכסף בית שמאי אומרים בדינר ובשווה דינר, ובית הלל אומרים בפרוטה ובשווה פרוטה. שקל או גרוש. אגורה זה כל כך קטן שאין לנו יותר אגורות. אפילו חמש אגורות כבר. עשר אגורות זה הכי נמוך. הבנתם? בית שמאי אומרים בדינר ובשווה דינר, בית הלל אומרים בפרוטה ובשווה פרוטה. מי מחמיר ומי מקל? זה שאומר מקל, זה שאומר בפרוטה, במעט, לא? או הפוך. אז אומר ש... אם היא שווה פרוטה, אז... זה לא עניין שהיא שווה, זה לא... בסדר, בסדר, כאילו לתת את ה... בית הלל מחמיר. מה? בית הלל מחמיר. למה? בית שמאי תמיד שומע. לא, זה פה הפוך, הפוך. לא, לא, אתה יודע את התשובה. כאילו בגרוש כבר אפשר לקדש אותה. זאת אומרת שלבית שמאי צריך לפחות דינר כדי שתהיה מקודשת. זאת אומרת שבפחות מדינר לא צריך גט. כן. אבל הלל שאומר בפחותה היא כבר מקודשת. אז זאת אומרת שאם היה איזשהו משהו, כן, אז צריך גט. גמור. זאת אומרת שאף על פי שפחותה זה הרבה פחות מדינר, מתברר שהלל הוא מחמיר בעניין הזה. אז הוא מקל מהבחינה שהוא לא דורש דינר כדי שיהיו קידושין. אבל התוצאה של הכולה הזאת היא חומרה. זה מובן הדבר הזה, לכן... אני יודע שהגוש הוא פחות מהשקל, אבל זה עוד לא... כן, זה מזכיר לי שאלה שהרב שאל פעם, מה ההבדל בין שקל לדולר? התשובה, דולר. דולר. מה ההבדל? דולר. עכשיו לא. זה מול גבל. שקל לא שווה כלום. זה מה שתקרה. זה היה לפני... היום? היום זה בעצם? היום זה... טוב. לפחות מדולר. לפחות, אני חושב שהעניין כבר קצת מבורר. אז אנחנו נתקדם טיפה. מה אומרת התורה אחר כך? ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. מה פירוש אשר תשים לפניהם? אתם מסבירים? תצווה אותם! מה זאת אומרת תשים לפניהם? סדר. אין איזה בעיה.
אבל זה לא מה שהתורה אומרת. היא לא אומרת, אלה המשפטים אשר תצווה להם. מה שתשים לפניהם. זאת אומרת שיש כאן דבר שצריך להיות ברור מאוד. מה שמשה שם לפני בני ישראל, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, אתם זוכרים את השרים את זה וכו'. אז אשר שם לפני בני ישראל. אז זאת אומרת שצריך להיות ברור לכולם, מדובר כאן על רצונו של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, אני מציע לך את רצונו של הקדוש ברוך הוא. שם בפניהם. אבל אתה מקבל מרצון שלך. אני לא יודע אם זה מספיק ברור, הדבר הזה. לשים זה אולי לתת להם, להסביר להם, בהסבר בדברים. גם, זה גם אומר להסביר להם, אנחנו נראה את פירושו של רש"י אחר כך. אבל זאת אומרת שאנחנו צריכים להבין שמדובר כאן במצב של יחס אל אנשים שהם בני חירות. וזאת אומרת שהם צריכים לקבל את המשפטים האלו, את מצוות התורה, את התורה, את התורה כולה, לא מבחינת משמעת, אלא מבחינת קבלה מרצון. זה לפעמים נקרא גם כן הסכמה. זה מובן, הדבר הזה. אז אנחנו נקרא את פירושו של, של, של רש"י. אשר תשים לפניהם. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה. אתם שם? כן. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה. לא תעלה על דעתך. אתם מבינים את המילה? זה חריף. אל תעלה בדעתך. תימג'ין פה. תפה פה דזידה. אל תעלה על דעתך. לומר, אשנה להם הפרק וההלכה פעמיים או שלוש, בית או ג' פעמים, עד שתהה סדורה בפיהם כמשנתה, ואיני מטריח עצמי להבינם טעמי הדבר ופירושו. צריך לתרגם? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אל תחשוב שיספיק שאתה תלמד אותם כמו תוקים לחזור על הדברים, ושאתה לא תרצה להטריח את עצמך, להבינם, כן? טעמי הדבר ופירושו. לכן נאמר אשר תשים לפניהם כשולחן הארוך ומוכן לאכול לפני האדם. אתם מבינים מאיפה בא המושג שולחן ארוך? השולחן ארוך הוא דווקא מתואר כאן כדבר הכולל את טעם הדבר ופירושו. דהיינו, הלמה של הדבר, המדוע והלמה של הדבר. אתם יודעים שבעברית, יש, זה אולי קיים גם בשפות שונות, יש הבדל בין למה למדוע. מדוע זה מה זה דבר. מדוע זה מה היסוד, מה הבסיס, מה המקור של הדבר. ולמה זה מה היעד של הדבר. מדוע זה מה הדעה העומדת ביסוד העניין, והלמה זה מה המטרה של הדבר.
כן? זה שיעור השלישי באולפן. זה טעמי הדבר ופירושו. זאת אומרת שאנחנו צריכים לתפוס שכל התורה כולה, כפי שמשה מביא אותה, שם אותה בפני בני ישראל, היא ניתנת להם עם טעמי המצוות ופירושן. לא סתם ציווי, לכן מצווה. הציווי, אני פוקד עליך לעשות ככה ואל תשאל שאלות. המצווה זה כולל את טעם הדבר ופירושו. בגלל זה זה רחמים? וגם מהבחינה הזאת יש גם בזה פן מסוים של, של, של רחמים. זאת אומרת שאנחנו צריכים להבין את המשמעות של אותה הדרשה לגבי חרות על הלוחות, אתם זוכרים את הפסוק, כן? כתובים באצבע אלוהים, חרות על הלוחות, כן? ואז בא הדרש ואומר, אל תקרא חרות, אלא חירות. אז זה דרש שצריך להבין אותו בפני עצמו, אבל אנחנו יכולים להשתמש בפשט של של הדבר. זה שכאשר הלשון אומרת חרות על הלוחות, אז יש מילה בעברית שמתארת בצורה מדויקת חריטה כזאת. זה נקרא חקיקה. חוק חקוק, כן? זה משהו שהוא חרוט. יש לכם לוחות אבן, זה לא כתוב על זה, זה חקוק בו. ודבר שהוא חקוק, לכתחילה אפשר לומר, קבוע. והנה בא הדרש אומר, אל תקרא חרוט אלא חירות. לא, לא, אני מכיר את המדרש הזה, אבל זה מאוד מוזר שמשתמשים במילה במקום השנייה. לא. הפירוש אחד במקום השני, זה... כן. סליחה, זה נראה לי, זה נראה. בחוץ זה נראה אינפנטילי, דבר כזה, אבל זה לא אינפנטילי. טוב, אז היות ואתה הערת את ההערה הזאת, אז אני צריך להתייחס לדבר הזה. בצורה קצת יותר מפורשת. למה נאמר, אל תקרא חרות אלא חירות? סליחה, גם כן בנים ובונים. יש גם כן דברים כאלה. לפעמים לא, יש גם כן כמה... נגיד, לפעמים חירות. כל הדברים האלו שאל תקרא אלא, כן? כל אחד יש לו... המשמעות וההסבר שלו. זאת אומרת שהשני שהזכרת עכשיו, צריך לומר שדווקא הבניין של הדורות הוא על ידי הבנים. לכן אל תקרא בנייך אלא בונייך. וכשאתה אשכנזי אל תקרא בונייך אלא בונייך. כי אחד בחולם ואחד בקמץ. בשניהם זה או. ואם אתה לא אשכנזי גרמני, אז אתה לא יודע לעשות את בדיוק את ההבדל ביניהם. אל תקרא בונייך אלא בונייך. אבל זה משהו אחר. עברי, יהודי, אשכנזי וגרמני. זה הכל? לא, יקד. סליחה. אז עכשיו, מה פירוש? חרות, אל תקרא חרות אלא חירות. פשט מצוין עכשיו. לא, אבל צריך להבין את הפשט של הפשט. אז קודם כל, אנחנו לומדים שהחריטה על הלוחות לא הייתה סתם חריטה, אלא שזה היה... שם השם.
עובר מצד אחד לצד השני. זאת אומרת שזה היה מחורר את הדברים. עכשיו, כשאני עושה חריטה כזאת, שזה דורך מצד אחד לצד השני, אז כשאני מסתכל מהצד השני, אני רואה את זה הפוך. נכון? אז אנחנו לומדים שזה היה עובר מקצה לקצה, ואף על פי כן, לא חשוב מאיזה צד היו מסתכלים, זה היה תמיד ישר. ולא הפוך. אז זאת אומרת שאף על פי שזה חרוט, ואז כביכול החריטה הזאת, היא נמצאת, איך נאמר, כלואה על ידי האבן משני הצדדים, הכתב הזה היה חופשי ביחס לחומר. וזאת אומרת, שמה שאנחנו לומדים מהבחינה הזאת, זה שבעולם שלנו, כדי שיהיה לדבר כלשהו אחיזה במציאות, צריך שיהיה לה כלי. שאלה? שיהיה לה כלי. כל דבר צריך שיהיה לו כלי. אז היינו יכולים לחשוב שהכלי של דבר הוא מחליא את הדבר שהוא משמש לו ככלי. יש התוכן, מה שיש בפנים, ויש מה שבתוכו זה נמצא. והכלי הזה הוא למעשה במובן מסוים תוחם את הכמות של החומר, של התוכן שיכול לבוא בתוכו. ואז באים חז"ל ואומרים לנו, זה היה יכול להיות נכון אילו היינו מדברים על תוכן חומרי בתוך כלי חומרי. אבל כאן אנחנו מדברים בתוכן רוחני בתוך כלי חומרי. והתוכן הרוחני מצד אחד צריך שיהיה לו איזשהו כלי, היות והוא נמצא במציאות של העולם שלנו, אבל יחד עם זאת, הצד, הממד הרוחני של הדבר, הוא לא מוגבל על ידי הכלי שמשמש לו כאחיזה במציאות. אני אתן לכם דוגמה. כדי שזה יהיה קצת מובן. צריך להסתכל למשל על מה שאתם רואים כאן. מה אתם רואים כאן? אתם רואים כאן כלי. כן? המנורה. כן? מהכלי הזה יוצא אור. כן? האור שיוצא מהכלי לא כלוא בתוך הכלי, כי אחרת הוא לא היה מאיר. מקורו בפנים, ובלי המעטפה הזאת, כן, הוא לא היה מאיר כלל. דהיינו, כדי שהמנורה הזאת תאיר, שהיא תפיץ את האור, היא זקוקה לאותו הכלי. אבל הכלי הזה לא סוגר את האור בתוכו. ואילו הייתם עכשיו צובעים את המנורה הזאת בשחור, כדי שהיא לא תוכל לתת לאור לצאת החוצה, אז היא הייתה מתפוצצת. היא הייתה מתחממת עד שלב כזה, שהיא לא יכולה לסבול את אותו החום, ואז היא הייתה מתפוצצת. זאת אומרת שיש לכם כאן דוגמה של כלי שמחזיק מחוצה לעצמו ולא בתוכו. אז תחשבו על זה, זה לא מיידית פשוט לתפוס. אבל צריך לדעת שזה הכיוון של הדבר. זאת אומרת שאנחנו צריכים להבין
שאותה הדרשה, חרות על הלוחות, אל תקרא חרות אלא חירות, זה בא לומר שהתורה הזאת היא לא באה להפוך אותך לעבד, אלא היא באה לשחרר אותך. מה זאת אומרת לשחרר אותך? ללמד אותך לפעול אך ורק על פי רצונך החופשי. כמובן שבשלבים ראשוניים אולי אתה תתחיל בציות, אבל זה לא מה שנדרש ממך לסופו של דבר. מה שנדרש ממך זה לרצות. כאשר תבין ותתפוס ותשתכנע שמה שהקדוש ברוך הוא מבקש ממך זה לטובתך, אז אתה תרצה את אותו הדבר שהוא מציע לך. ואתה לא תקבל את זה אך ורק בתור ציווי שאתה חייב לקיימו, כי אחרת תקבל עונש, אלא מבחינת מה שנקרא במדרגה הכי גבוהה, מה שנקרא יראת הרוממות, לא יראת העונש. חזק. טוב. אז... שזה יראת שמיים? יראת שמיים זה הרבה יותר נמוך. מה? מה אתה אמר? יראת שמיים. יותר נמוך. זה הרבה יותר נמוך. מה זה? יראת שמיים זה הרבה יותר נמוך מיראת הרוממות. זה מדרגות בכיוון. יראת שמיים זה יראת בגלל המפחד מה... המכה זה מבטחה. חלילה. מה זה יראת שמיים? זה נפחית מ... יראת שמיים זה ההכרה במה שאנחנו קוראים הערכים המוסריים. קודם כל, דעו לכם דבר אחד. אם את כבר אמרת את זה, אז אני רוצה להזכיר ולברר את הנקודה הזאת. שמיים... זה אף פעם לא כינוי של הקדוש ברוך הוא. כמו שהארץ היא גם לא כינוי של השם. מי שיש לו דעה כזאת, אף על פי שהוא לא מתכוון חלילה לדבר פסול וכו', אבל צריך ללמוד שזו חשיבה או מחשבה פגנית. שמיים הם הערכים המוסריים, ויראת שמיים זה בצרפתית לבלור, לבלור מורל, לבלור מורל. יראת שמיים, יראת שמיים זה מישהו שיש לו יראה לפגוע בערכים, לפורטי אטנט ובלר. צריך להבין שהערכים הם פגיעים. אתם מבינים את המילה פגיעים? לא. אפשר בקלות לפגוע בהם. אפשר בקלות לפגוע בהם. לא, פתאום. לפורטי אטנט. הערכים תלויים בנו לכבד אותם. אתם שמעתם, לפעמים קוראים את זה בתורה בצורה כזאת, לשמור. הערכים זקוקים לשמירה שלנו. אנחנו צריכים לשמור עליהם. אבל יראת שמיים זה בא, מי שיש יראת שמיים, זה בא ביראת מהשם. זאת אומרת שאם אני יודע שזה ערך... מהשם הוא ערך סתם. זה ערך. אבל זה תלוי,
כן, ערך, אוקיי, זה בא ערך, אבל זה... מאיפה בא את הערך הזה? מישהו שירד שהשמיים, הוא חושב שזה ערך כמו... למשל, האמת היא ערך. אוקיי, אבל מי שירד שמיים אפשר להיות אתאיסט? למה לא? אין לי בעיה, זה מה שאם אתה אוכל... אני... איך אפשר להיות אתאיסט? לא, לא. אני אסביר לכם. לפי מה הוא אומר. אני שמעתי לפני כמה שנים טובות, זה היה בשנות ה-80. אני לא זוכר בדיוק, 84, 85, משהו כזה. זו הייתה תקופה שהייתי נוסע לעבודה בתל אביב, אז הייתי שומע רדיו. ושומע חדשות ורעיונים וכו'. אז פעם ראינו יהודי אחד, שהיה הזקן של איזשהו קיבוץ דגניה, אחד הקיבוצים הראשונים, הוא היה, אני חושב, ב-85 או משהו כזה. ואז כמובן שהוא חילוני מוחלט, חילוני מושבע. ואז הוא אומר, אני מכיר רק קדושה אחת, היא קדושת החיים. עכשיו, זאת אומרת שבעיניו, קדושת החיים זה ערך. עכשיו, הוא לא תופס שהוא משתמש במילה קדושה, ושהמילה קדושה זה לא מילה חילונית. והפך. כן? אז זאת אומרת שאולי הוא לא כל כך חילוני. כפי שהוא היה, שהיה חושב. אבל זאת אומרת, שמישהו שמכיר בערכים, ורוצה לכבד את אותם הערכים, ומפחד לפגוע בערכים, יש לו יראת שמיים. לכן יש הבדל בין יראת שמיים ליראת השם, ועוד מדרגה לפני זה, יראת אלוהים. אלו לא מונחים, כפי שאנחנו אומרים, מילים נרדפות. הם לא זהים. כשאברהם עובר לאבי מלך, אני אמרתי, רק אין יראת אלוהים במקום הזה. אז הוא לא אמר יראת השם. אז יש מדרגות, יראת העונש, יראת שמיים, יראת אלוהים, יראת השם, יראת הרוממות. יראת הרוממות זה מה שנקרא בצרפתית, אני מצטער, אני לא יודע איך אומרים ברוסית, la crainte révérentielle. יראת העונש, אחר כך יראת שמיים. לא, לפני. יראת העונש, למטה, יראת שמיים, יראת אלוהים, יראת השם, יראת... ויראת הרוממות. לפעמים משתמשים בעברית מדוברת יותר במושג, בביטוי יראת כבוד. נכון. שויה. מנסה למצוא את ה... כשמבינים שיש משהו שהוא גבוה מעל גבוה. מרומם. רם ונישא גדול ונורא. עוד רוממותו. חזק. טוב. לחיים. חיים. חיים. אז איפה? בריאות. איפה?